שלום חברות וחברים, היום אני רוצה להציג בפניכם את קיט התאורה הרציפה של אפצ'ור. בואו נראה מה יש בפנים. שלום חברות וחברים, משהו מרגש במיוחד היום, קיט התאורה הרציפה של אפצ'ור, המיני 20, בואו נראה מה הוא מכיל. קיט התאורה הרציפה של אפצ'ור יחידי ומיוחד, מגיע בשני תיקים. תיק אחד מכיל את החצובות, תיק אחד מכיל את כל מה שאתם צריכים על מנת להאיר את המודל שלכם, המוצר שלכם או כל דבר אחר שתרצו להשתמש בו, הן לקולנוע והן לצילום סטילס. התיק הראשון מכיל את החצובות, כאשר החצובות הן חצובות קטנות, קומפקטיות, שקל להכניס אותן לתיק וקל לסחוב אותן, אלה חצובות כשאתם מכירים חצובות אופנוע. ביחד עם החצובה מגיע מתאם, עליו אנחנו נתקין את הראש של התאורה, ראש כדורי שייתן לנו אופציה להטות את הראש איך שאנחנו רוצים. אנחנו מיד נרכיב אותו בצורה כזאת. בואו נראה מה יש בתוך ארגז התאורה. אוקיי, אז במבט ראשון ארגז התאורה שלנו מכיל שלושה גופי תאורה, כאשר שני גופי תאורה הם גופים של דיילייט, וגוף תאורה אחד הוא גוף שהוא גם טנגסטן וגם דיילייט, מה שמאפשר לנו ורסטיליות רבה במידה ואנחנו נכנסים למקום שהתאורה בו היא טנגסטן, אז אנחנו יכולים לשנות את התאורה. זה בעצם ה-LS Mini 20D, כאשר ה-D מסמן את הדיילייט, כמו שאמרתי, אל תיתנו לגוף הקטן הזה להטות אתכם, יש לו עוצמה מאוד מאוד חזקה באופן יחסי. אנחנו נרכיב את זה על החצובה, יותר מאוחר אנחנו גם נדגים לכם איך אנחנו מצלמים בעזרת הגופים האלה, גם מודלית וגם צילום מוצר, על מנת שתוכלו להתרשם רק בעזרת הגופים האלה. מה שמייחד ומיוחד בתאורה הזאת, שהיא יודעת לעבוד גם עם חשמל וגם עם סוללות. כל הערכה מגיעה מוכנה לעבודה גם עם סוללות, כולל הסוללות, כולל מתנים, כולל כל החיבורים. מה שאומר שאתם יכולים פשוט לקחת את שני התיקים האלה, לצאת איתם החוצה, לאן שאתם צריכים להגיע, ללוקיישן שלכם, לסט שלכם, ופשוט להתחיל לצלם. בואו נדבר רגע על הגוף תאורה עצמו. הגוף תאורה עצמו מגיע בעצם עם הבנדורס. הבנדורס מאפשרים לכם לקחת את האור ולתחום אותו לאזור מסוים שאתם רוצים ולהסתיר אותו על מנת שלא יפגע במקומות אחרים ובאזורים אחרים שאתם לא רוצים. מעבר לזה, יש לכם פה שליטה על הדימר. אתם יכולים להחליש ולחזק את האור במידה ואתם רוצים. ערכת ההפעלה בעצם נמצאת כאן, החיבורי חשמל וההדלקה והכיבוי של הפנס, ולפנס עצמו יש עדשה פנימית שמאפשרת לנו להרחיב את תעלומת האור ולייצר את תעלומת האור בהתאם לצורך. חברים, כל מה שאתם רואים פה לפניכם נכנס בקיט המדהים הזה של אפצ'ור. נותן לכם פתרון להכל, אין פתרון בלעבוד עם חשמל, אין פתרון בלעבוד עם סוללות. חשבו בעצם על הכל, גם אם יגמרו לכם הסוללות, מסופק ביחד עם הערכה כבל USB שאתם יכולים לחבר אותו לפאורבנק שמתאים לכם את הטלפון ופשוט לעבוד איתו. אנחנו ניקח עכשיו את התאורה הזאת, נארגן לעצמנו איזשהו סט ונראה לכם מה אפשר לעשות ומה אפשר לייצר עם התאורה המדהימה הזאת. סופי, מה העניינים? בסדר, מה המצב? בסדר גמור, הבאנו את סופי, היא תדגמן לנו, אנחנו ננסה להפעיל את המיני 20 כדי לראות מה אפשר לעשות איתם, בואו נצא לדרך. כמו שראיתם חברים, השתמשנו בתאורה הזאת כדי ליצור תאורה קונטרסטית, השתמשנו בתאורה הזאת כדי ליצור תאורה רכה. כל מה שראיתם עכשיו עשיתי בכלל עם סוללות, לא חיברתי את התאורה בכלל לחשמל. היכולת שלהם להחזיק מעמד עם סוללות היא פשוט מדהימה. ממליץ לכם לבוא לנסות ושכל אחד יחזיק לעצמו איזה סט תאורה כזה, לא יזיק לו, יפתח בפניו אפשרויות רבות. אז עד הפעם הבאה, להתראות. סופי חיה. מצוין. יופי, אנחנו ממשיכים, ביי.